שאלה אחרונה, רציתי לשאול, אנחנו שומעים שביום יום הולדת של הבן אדם, אז כדאי לברר שהוא יברר, והרבה בן אנשים... ישחי פרשת סביון זין כותב. מה? שנהגו במדינתנו לחוג את גם יום הברית, גם יום המילה. גם ירושלמי ראש השנה, פרק ג' כתוב, עמלק ושפן היה, מה עושה? היה מעמיד אדם ביום גינוסיה שלו. גם רואים בתורה, יום הולדת את פרעה, גם כתוב בתורה. כן, אבל מה המקור לברך? יש מקור כזה דבר? שמה? שהם מברכים. ביום הולדת כולם אומרים, תעשי לי ברכה כי זה יום הולדת שלך. יש מקור? מתהילים, פרק א', בפרק ב', בני אתה, אני יום ילידתיך, שאל ממני ואתנה. יפה מאוד. בני אתה, אני היום ילידתיך, היום ילידתיך, מה המשך הפסוק? שאל ממני ואתנה. שביום ההולדת אתה מבקש לך את רצון. אז הבן אדם צריך לבקש לקדוש ברוך הוא, או גם יכול לברך אחרים? גם יכול אחרים, גם אותו. לובש בגדי שבת. ביום הולדת? כן. בגדי שבת, שמח, מחייך. הישמח משה ביום הולדת היה לובש תכריכים. הוא הולך לקבר שלו, שוכב שם ואומר תהילים. ככה עשה ישמח משה.